היי גייז, מה קורה? מה העניינים? אני יודעת שהרבה מכם מודאגים ולא יודעים מה קורה איתי, כי טיפונת נעלמתי מאז שפרסמתי שהייתי מאושפזת בבידוד. אז היום רציתי לצלם לכם עדכון, וכנראה עדכון הרעיון אחרון שלי, אבל בו זמנית גם קיבלתי משלוח ביום שחזרתי מהבית חולים של המוצרים הכי מדהימים בעולם, באמת, של קולקציית ה-holiday, של בעצם של תקופת הקריסמס של מק, שקוראים לזה Starring You. אז הם שלחו לי את המוצרים, וחשבתי אולי במקום פשוט לשבת ולעשות עדכון הריון, אז אני אעשה אשלי חופרת ומתאפרת ומנסה את הקולקציה הזו. בקיצור, אני הולכת לשלב היום עדכון הריון ואיפור עם סקירה על הקולקציה הזאת, אז הכל כזה ביחד היום. אז לפני שאנחנו נתחיל עם העדכון ועם העניינים, אז אני רוצה רק להגיד לכם שאני הולכת להשתמש בסטיקים האלה, הסטודיו פיקס סטיק פאונדיישן, כי סטודיו פיקס סופט מט פאונדיישן סטיק. לפני חודש בערך ניסיתי אותם וכתבתי סקירה שלמה בבלוג שלי. לא מאוד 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 התחברתי למייקאפים, וקיבלתי הרבה תגובות גם בסרטון שאנשים אמרו, אימאלה זה נראה זוועה, זה נראה זוועה. אני חייבת להגיד שמכל התגובות הייתה תגובה אחת של מישהי שרשמה שהיא עובדת במק, ושהיא ממש ממליצה לי לנסות את זה עם ספוגית לחה. אז אחרי שהתחלתי לנסות את זה, המייקאפ הזה מסתדר לי הרבה יותר טוב. אני עדיין עומדת מאחורי כל מה שאמרתי בבלוג פוסט ההוא. קצת מבליט כמטוטים, קצת מבליט נגבוביות, ולכן אני הולכת עכשיו להניח פריימר. זה ה-Tarte Poreless Mattifying Primer. אני עדיין עומדת לגמרי מאחורי כל מה שאמרתי, אבל הוא הרבה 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 יותר יפה עם הספוגית הלכה. ויש לי עוד טיפ, אבל אני אראה לכם כשאני אתחיל להשתמש בו. אז זה רק מה שמראה שהדעה שלנו לגבי מוצרים גם יכולה להשתנות, ולפעמים אנחנו גם לא משתמשים במוצר נכון, אז זה גם חשוב לציין. אוקיי, אני רק דוחסת באמת את הפריימר הזה פה, שזה יישב לי יפה על הנגוביות. אוקיי, הטיפ השני שיש לי לתת לכם על המייקאפ שלמדתי זה פשוט, אז כל פעם שמתי קצת ולאט לאט בניתי את זה, והיום אני יודעת שפשוט זה הרבה יותר יפה כששמים מההתחלה הרבה ואז לא בונים את זה. לא יודעת למה, זה אפשר לטשטש את זה הרבה יותר בקלות, כנראה שהוא צריך את האובי הזה של המייקאפ כדי שאני אוכל לטשטש אותו יותר בקלות. אז זה NC13, אני שמה את זה כמעט על כל הפנים. גם הגוון הזה יותר טוב לי, אז בוא נעשה ככה, ו-NC60 באזור הזה. אוקיי, אז בזמן שאני מטשטשת את הכל אני אתחיל לספר לכם, למי שאולי במקרה לא ראה או לא שמע או לא עוקב חי באינסטגרם או ב-Behind the Backsheets, ובאמת לא ראה את זה בשום מקום, בשבוע שעבר אני קמתי בבוקר עם צירים ושלאט לאט התגברו במהלך היום. הייתי בטוחה שאני יולדת, שאני בעצם נכנסת ללידה, ובמהלך היום פשוט עצרו לי כל הצירים, במקום להתגבר הם פשוט עצרו בבת אחת, והתחלתי להרגיש לא טוב, החום עלה וכולי. אני ממש מקצרת עכשיו את הסיפור, כי אני חושבת שהרוב כן יודעים את כל מה שהיה, ואם אתם רוצים פרטים יותר מדויקים אתם יכולים להיכנס לבלוג שלי ב-Behind the Backsheets ולראות את זה שם. אבל בגדול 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 חשבו שיש לי בהתחלה זיהום והכניסו אותי לחדר לידה. אני מסתבר שכבר עם פתיחה של 2.5 ואני עם מחיקה כמעט מלאה, ואפשר כבר להרגיש ממש את הראש. פחדו שיש לי איזשהו זיהום, אז הכניסו אותי לחדר לידה, כי אם יש זיהום צריך ללדת ממש מהר ולעשות זירוז. ולא היה לי זיהום, ומסתבר שהיה לי וירוס, וכשיש וירוס אסור ללדת. הרבה אנשים שאלו אותי לגבי הווירוס, אם זה וירוס, כאילו איך קוראים לווירוס. אז זה וירוס של מערכת העיכול שאפשר לקבל ממש מכל אחד, כאילו כנראה שקיבלתי את זה מהבנות שלי ששלשלו כל השבוע שעבר, כאילו, והיו גם עם חום מהגנים וזה, you know. אתם שמים לב שכאילו הטכניקה שאני מניחה את זה שונה לגמרי, ותראו, זה נראה הרבה יותר טוב. בקיצור, היה לי וירוס, ושכנראה נדבקתי מהבנות, הרבה שאלו אותי אם היה לי GBS, אם היה לי זה, לא, GBS זה חיידק, לא היה לי שום חיידק טורף או חיידק מסוכן או משהו כזה.
פשוט וירוס, וירוס שקיבלתי מהבנות שלי. ורגע, אני רק מוסיפה פה עוד קצת. ולא הבאתי קונסילר כי אני גאון, אז אנחנו נשתמש גם בזה. בקיצור, כמובן שאני לא הולכת לשום מקום היום, כי תכף תבינו עם הסיפור למה אני לא יוצאת יותר מהבית. בגלל זה האיפור שלי גם לא כזה, כאילו זה לא כזה אכפת לי אם האיפור שלי יצא יופי או לא היום, להגיד לכם את האמת. אוקיי, make a long story short, וירוס, וכשיש וירוס לאימא, אז לאימא זה פחות מסוכן, אבל לעובר, בעצם כשהוא יצא לעולם, זה מסוכן לא, כי הוא כבר אין לו את הנוגדנים של האימא. ה-NC13 לא מצליח לחסות לי את הפיגמנטציה, אז בוא נשים קצת NC20 מעליו, שיש לו את הקצת קטמטמות הזאת יותר, ואז זה יחסה את זה יותר טוב. שמו אותי בבידוד כדי שאני לא אדביק נשים בהיריון אחרות, ואחרי כמה ימים שוחררתי הביתה, איזה כיף, ועם שני תנאים. התנאי אחד זה שאני לא מתקרבת לנשים בהיריון אחרות, כי באמת זה פשוט הכי מסוכן שאני אדביק אותן. והתנאי השני זה שאני לא עושה שום דבר שמזרז לידה. לא לאכול חריף, לא לעשות הליכות, לא להתחיל לקפוץ על הכדור, כאילו כל היוגה, דיקור סיני, לזירוז, כל הדברים האלה, לא לעשות. כמובן שאם אני אכנס עכשיו ללידה באופן טבעי זה יקרה, אני בשבוע, כאילו אני מתחילה עכשיו שבוע 40, אז זה יכול לקרות, הכל בסדר, אבל גם אין לי יותר כנראה את הווירוס, אבל כמה שיותר רחוק מהווירוס ללדת, זה יותר בטוח ו... זה מה שהרופאים מעדיפים. אז אני שוחררתי הביתה, אז אני בבית. אוקיי, אז לקולקציה של מק קוראים Starring You. אני לא אוהבת את האימג' הזה, אני לא יודעת למה. משהו כאילו, לא יודעת. אני לא יודעת, לא מתחברת לזה. אבל הקולקציה, אימאלה. אימאלה. אז פה יש לי באמת את כל המידע מהיחץ שקיבלתי, את המוצרים שלחו לי הסרטון, אבל לא נעשה בשיתוף פעולה עם מק, אבל לא רכשתי את המוצרים כמובן בעצמי. יש לי פה את המחירים בארץ, אז אני גם אתקן אתכם, אני מקווה שאני לא אשכח, ואת השמות של המוצרים וכו'. קולקציה קוראים לה Starring You, אז הכל זה כזה עם כוכבים ונצנצים, והיא באמת קולקציה מאוד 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 יפה. יש כאן ברונזר שקוראים לו Rising Star Opalescent Powder, תראו איזה יפה, פשוט באמת העניין של האריזה ושל הדיטייל. אוקיי, הרגע שמתי לב שאני מדברת וכרטיס זיכרון שלי היה מלא, אז אין לי מושג איפה זה חתך אותי. אז אני משתמשת בברונזר הזה, נראה לי זה ראיתם, ופשוט אמרתי שאני מופתעת שהוא הרבה יותר כתום והרבה יותר פיגמנטי ממה שחשבתי. זה נורא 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 יפה על האפף, אני משתמשת בזה כבסיס, ואני בטוחה שאתם יכולים לראות שזה שימרי כזה, הוא ממש יפה על העיניים לפחות. על הפנים אני קצת חוששת אולי זה יהיה לי כתום מדי, אבל תכף נראה. Anyways, מה שהתחלתי להגיד זה שאני שמחה שאני כזה צריכה להיות בבית ו-to take it easy. זה אומר שממש פיניתי את כל היומן שלי מכל מה שאני לא צריכה לעשות, ובגדול כזה להיות בבית, לצלם סרטונים כמה שיותר, וזה כזה מכריח אותי קצת להיות גם עם עצמי, שזה מעולה לי עכשיו, ממש, כאילו הייתי, לא יודעת, מישהי רשמה לי באחת התגובות שכנראה שזה הסימן שאני צריכה כזה לנוח לקראת הלידה, וכנראה שזה נכון. אוקיי, הברונזר, אמרתי לכם, נכון אמרתי לכם שאני אגיד לכם את המחירים? אני ממש גרועה בלהגיד מחירים. אז Rising Star עולה. איפה אתה? יהיה קשה לצלם היום, נכון? יהיה קשה. אני מרגישה את זה, אני כבר מזיעה. הזדמנות טובה להראות לכם את הבטן. וואו, זה לא נכנס בפריים מרוב שזה גדול. אז הנה הבטן שלי, רגע לפני שאני צריכה ללדת. הלו! שחררתי את ג'אנגו בחוץ שירוץ, כי הוא מאוד אוהב לרדוף אחרי החתולים. עכשיו החתולים עומדים למעלה. הנה, אתם תשמעו אותו. החתולים עומדים למעלה ופשוט צוחקים עליו מלמעלה והוא לא יכול להגיע. זה נורא מצחיק. אז הברונזר, אני רואה עכשיו שבעצם יש שניים. יש את זה שזה שימר ורוד הם קוראים לו? וואט? שימר ורוד? אוקיי, נגיד. אז זה 164 שקל, ויש עוד אחד, שוטינג סטאר. שימר זהב חמים. אני... אוקיי. מעניין אותי לראות את השני.
אולי הם התבלבלו, למרות שכן יש בזה ורדרדות, אבל הייתי קוראת לזה כאילו כתם. אוקיי, קיצור, זה לא ברונזר. המוצר השני, שנראה לי סופר מגניב, Spellbinder Shadow, זאת לא הפעם הראשונה שמק מוציא דבר כזה, תראו איזה אריזה מהממת. בעצם יש בזה איזושהי טכנולוגיה של מגנטים, שבעצם לא משנה כמה תיגעו בזה, המגנטים מחזירים את זה לצורה הזאת תמיד, והוא נראה נורא נורא מנצנץ, והגוון יפה. לגוון קוראים Stairs to the Stars, בורגנדי אדום עם פנינה סגולה. מעניין, יש עוד שלושה גוונים חוץ מזה, סגול אמיתי, כסוף עם פנינה סגולה, וסגול חלחל עמוק עם פנינה כחולה ירוקה. מעניין. אני יודעת מניסיון בעבר עם כאלה, שיש בהם לא מעט פול אאוט עם מברשות, אז אני אשתמש עם האצבע, וגם הם מאוד מאוד עמידים. אז בואו נשתמש באצבע. יו, אני חולה על המגע. מדהים. יו, גם גוון יפהפה. בעצם עם האצבע יש פחות פול אאוט, כי בעצם גם האצבע יש על זה קצת שומנים כאלה שתופסים את זה, אבל גם עם האצבע הפעולה היא יותר לדחוס ולמשוך. ככה גם מקבלים את כל הניצנוץ היפהפה הזה. אחר כך נדייק את זה עם מברשת אם צריך. אני באמת שמחה שיש לי את העוד כמה ימים האלו בבית, למרות שכאילו שהיינו בחדר לידה, זה כאילו עזוי להיכנס לחדר לידה ולא ללדת. זה ממש מוזר. כאילו אתה... אין דבר כזה, נראה לי בחיים לא שמעתי על דבר כזה, שמישהי שנכנסה לתוך החדר לידה, ובסוף לא ילדה, וכאילו הוציאו אותה משם. כי בדרך כלל מכניסים לחדר לידה רק... כשאת עם פתיחה וצירים וכאילו עוד שנייה יולדת. אז אנחנו היינו בטוחים שאני יולדת, וכמובן שכבר הייתי שמחה שאני אחרי וכל זה, אבל מצד שני אני אגיד לכם את האמת, היה בי קצת את המחשבה הזאת של יו, איזה בסה, כאילו לא היה לי, באותו יום הייתה לי פגישה, והיה לי את ההרגשה הזאת של איזה בסה, אין לי אפילו כאילו יומיים לעצמי, רגע, לנוח קצת, לצלם סרטונים, לעשות דברים שאני רוצה להספיק לעשות לפני הלידה, אז הנה, קיבלתי אותם במתנה. צריך להיות חיובים. הרבה רשמו לי על הסרטון, על הוולוג, שכאילו איזה כיף לראות שאני חיובית וזה. אני חושבת שאי אפשר להיות משהו חוץ מחיובים בסיטואציות כאלה, כי מה יעזור שאני אהיה כאילו בבסה שלא ילדתי, או שאני אהיה בבסה שהתאשפזתי? כאילו הכל זה לטובה, באמת, הכל זה לטובה, גם אם אנחנו באותו רגע לא רואים את זה. אני לוקחת מברשת ה-Finally Faux עם עוד קצת מזה, ונעשה טאפ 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 הרבה, ואני מדייקת כאן עכשיו פשוט את המעברים שאני לא מצליחה להגיע עם האצבע שלי, ונטשטש את זה ככה כלפי מעלה. זה נורא נורא יפה ונורא קל לעשות איפור מאושן ברגע עם הדבר הזה. וואו. מאוד מאוד מצחיק אותי לראות את התגובות של כולם שבטוחים שהם יודעים מה יש לי בבטן, אם זו בן, אם זו בת. יש כאלה שרושמים לי שאני ממש מעצבנת, שאני לא משתפת את זה. לא יודעת, בחירה שלי, בא לי כאילו, בא לי שתהיה הפתעה פעם על משהו, לא יודעת. אז אני מעצבנת, אז אני בן אדם מעצבן. נכון, לפעמים אני בן אדם מאוד מעצבן. And you know what? הם פשוט תצטרכו לחיות עם זה שלפעמים אני בן אדם מעצבן. אוקיי, אז כן, כשמתחילים לטשטש את זה, מאבדים המון מהעוצמה ומהנצנץ. אז אני חושבת שאני כן צריכה עוד פעם כזה קצת עם האצבע, ופשוט... like stick it on, זה חייב כזה להישאר פה, you know? לא לטשטש את זה יותר מדי. כי תראו את ההבדל. יו, כואבת לי הבטן. כל פעם שאני כואבת לי הבטן עכשיו, אני כזה, זה כאב בטן או זה התחלה של לידה? מכירים את זה שאתם over, חושבים שאתם הולכים ללדת. אבל זה הגיוני, אני בשבוע כאילו 40, זה הגיוני שאני ילד. מתישהו, אני ילד, מתישהו. נכון, אתם מרגישים שאני כבר 5 שנים בהיריון? אתם יודעים מה? זה נכון, אני כבר 5 שנים בערך בהיריון. Speaking of which, אני יושבת כאן ואני פשוט מזיעה, המזגן דלוק, אני בגופיה ואני מזיעה, חם לי בטירוף, כל ההיריון הזה, אני מתה מחום. בקולקציה יש גם עיפרון שחור, engraved, זה עיפרון שיש להם בליין הקבוע. לא אמרתי לכם כמה עולה הצללית. Oh my god, I'm so bad. הצלליות, 116 שקל each.
והעיפרון 69 שקלים. אז עיפרון שחור, אם אנחנו כבר עושים משהו קצת יותר דרמטי היום, אני אתחום את קו הריסים. לא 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 לא. הקולקציה יפה והיא מרגשת אותי. אני רק רוצה לציין, כי לא ציינתי את זה מספיק בהתחלה, שכשקיבלתי בעצם את החבילה, גם החבילה ליחד, שאם ראיתם בסטורי אני העליתי מין קופסה כזאת של בצורה של כוכב, משהו מדהים, אבל גם המוצרים עצמם, זאת אומרת האריזות עצמם, נורא נורא יפה, נורא מרגש אותי. כיף לראות שמק מנסים ככה לעשות דברים מחוץ לקופסה, וזה נורא יפה, באמת, שפו. פשוט אני מזיעה פה, כמו שאתם שמים לב, אז אני חושבת שאני צריכה עוד קצת כאן, אני נורא נורא אדומה פה, מה קורה? הורמונלי אולי? אני הורמונלית? רגע לפני לידה? מה פתאום? אבל אתם רואים שעם המייקאפ אני מצליחה להגיע לתוצאה הרבה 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 יותר טבעית, וזה באמת, באמת תודה לצופות שלי, שהן משתפות אותי. אם אתם, אם יש לכם טיפים ואתם רואים שכאילו אני עושה משהו לא נכון או שונה ממה שאתם הייתם עושים, או ניסיתם משהו שעובד יותר טוב ממני, תגידו לי, אני לא נעלבת. אני, זה שאני כאילו מאפרת שמלמדת אתכם, זה ממש לא אומר שאני יודעת הכל, ממש לא. אני יכולה ללמוד מכולם. פודרה, אני משתמשת בפודרה של לנקום, פודרה שלי, מתה עליה. אבל תקשיבו, אני מזיעה פה. רוצים לשמוע את הקטע הכי מצחיק? אוקיי. אז לפני איזה שבועיים או שלושה, זוכרים שהיה לי יום הולדת וירד גשם, והתחיל להיות קצת יותר, אני יודעת שלא שמתי קונסילר, אבל who cares? בוא נגיד את האמת. בקיצור, התחיל להיות קצת יותר קריר. היו ימים שכבר התחיל להיות נעים ביום וממש קריר בלילה, ואני אמרתי, אוקיי, כאילו ברור שאת כל הבגדי קיץ של ההיריון אני כבר לא צריכה. אז אני עשיתי סדר בארון, ובגדי הריון של קיץ רובם תרמתי, וחלק מהפריטים שאני נורא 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 אוהבת אמרתי just in case you never know בעתיד, או אם חברה תהיה בהריון ואני רוצה להביא לה או משהו כזה, אז חלק כאילו שמרתי אבל שמתי בהחסון. ומה שהשארתי במגירות שלי זה רק הבגדי חורף להריון, ג'ינסים ארוכים, חולצות ארוכות, סוודרים, ממש ככה. כי אמרתי, זהו, כאילו גם אני ילד בנובמבר, בנובמבר כבר יהיה נעים, מה קורה עם המזג אוויר? 30 מעלות היום? כאילו, ואין לי מה ללבוש, זה נורא נורא מצחיק אותי, כי פשוט הרזתי או תרמתי כבר את כל הבגדי הריון. כאילו, זה הכי מרפי, נכון? שאתה כאילו עושה משהו, and it's like obvious שאתה עושה משהו לא נכון, it's like obvious. אני אשים טיפה מאסקרה על הריסים העליונים, אחר כך נמשיך עם העיניים. אני משתמשת במאסקרה של אופרה, זה ה-HD מאסקרה, היא ממש ממש טובה, אני אוהבת אותה מאוד. עכשיו הגעתי גם לשלב הזה בהיריון, שכולם נפרדים ממני, you know what I mean? כאילו, נגיד, הלכתי לעשות ציפורניים, אז אמרתי לו בחורה כאילו, זהו, בטח אני לא אראה אותך יותר עד אחרי הלידה, אז היא אומרת לי, זהו, לידה קלה, וזה גם אותו דבר שאני הולכת לעשות כאילו פנים וטיפולים, אני עושה טיפולים לשיער, אם אתם לא עוקבים באינסטגרם, אצל שאולי לב ברמת השרון, הוא עושה לי טיפולים של מוצרים של קרסטס ולוריאל, בקיצור, הוא ממש שיקם לי את השיער, אני לא יודעת אם אתם שמים לב, אבל השיער שלי נראה פשוט מדהים. אוי, מה זה? יבש. בקיצור, let's get rid of you. תראו איך יבש לי. מה זה היבש הזה? זה גם יכול להיות הורמונלי. אגיד לכם את האמת, יש הרבה נשים שסובלות מאור יבש בהיריון. האור שלי בהחלט יותר יבש בהריונות. אז כולם נפרדים ממני וכולם אומרים לי כזה, יואו, לידה קלה וזה, ואז פתאום אני מתקשרת, היי, אפשר לקבוע תור? אני עדיין לא ילדתי. והם כזה, מה? Yep, story of my life. אני הולכת לעשות גבות בינתיים. אני משתמשת בבובי בראון long wear brow pencil בגוון בלונד, שהוא לא לגמרי הגוון הנכון לי, אבל הגבות שלי גם ככה כל כך כל כך גרועות ומכוערות כרגע, שבאמת מה זה משנה, הן נוראיות. כל, אתם רואים? טוב, שמתי קצת מייקאפ, אבל כל הגבות שלי הפכו להיות אדומות וכתומות, ואוח, אני חייבת להוריד את
המיקרופיגמנטציה הזאת, אז רק נעבור טיפה בשביל להסתיר את הגוון הזה. הכי מצחיק ששלחתי הודעה לגננת ואמרתי לה, כאילו ביום שהשתחררתי, אני לא ידעתי שאני הולכת להשתחרר מהבית חולים, אז רשמתי לה, היי, אני בבית חולים, כנראה שסבתא, אמא שלי, כי אמא שלי כבר בינתיים הספיקה להגיע לארץ בשביל הלידה, אז רשמתי לה, אמא שלי תבוא לאסוף את הבנות מהגן, כי כאילו צריך להגיד לגננת, you know, כי לא כל אחד פשוט יכול לבוא לקחת את הילדים, אז אמרתי לה, אז היא אומרת, אוקיי, אין בעיה, תרגישי טוב, לידה קלה, בלה בלה בלה, ואז אני כזה, שעה 4, אני באה לאסוף את הילדים מהגן, והיא כזה, מה? I thought you said you were having a baby. אני רוצה שזה יהיה עוד טיפונת כזה, עלו כזה, אם כבר, אז כבר, אז אני לוקחת טיפה, עוד קצת כזה, עם the sharpened pencil, אנחנו ניקח קצת מזה בעדינות, זה פשוט המרקם הכי מגניב ביקום, הצלליות האלה. אבל כן, המון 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 פולאוט והמון נצנצים בכל מקום. שאגב על המברשות אני רוצה להגיד לכם שתדעו, וכל זה, זה מזכיר לי להגיד לכם שהמבצע השנתי המטורף שאני עושה ב-AWB Makeup, אז stay tuned, תעקבו אחרי AWB Makeup באינסטגרם, באמת, אני לא סתם אומרת את זה כי זה כאילו המותג שלי ואני רוצה שיהיו לו הרבה עוקבים, אבל זה המקום שבעצם אנחנו מעדכנים שם את המבצעים והגרלות וכל מיני דברים כאלה, אז אם אתם כאילו מעוניינים במוצרים שלי ובפלטה שצריכה לצאת החודש, כן החודש, אז זה המקום הכי טוב לקבל עדכונים, באמת. אז תעקבו, AWB Makeup באינסטגרם. אוקיי, תראו את המוצר המדהים הזה, ממש יפה, זה מין נצנצים כאלה, הכל בפנים, תראו איזה יופי, איזה יופי. 169, זה חייב להיות זה. פלטה זוהרת לפנים, סטארדיפט, נראה לי. אז יש כאן בעצם שני סמקים, אחד כאילו ורוד יותר, אחד כתום יותר, יש כאן ושני היילייטרים, אחד שהוא לבן ממש, ואחד שהוא כאילו מין זהב עם קצת דואו-קרום ורוד סגול כזה. אולי על הלחיים תראו את זה יותר טוב. קודם נראה לי עם הקצת ברונזר הזה, נכון? שניסינו מקודם, נשים קצת מזה לחמם קצת את הפנים אולי, נראה מה זה עושה. אבל אתם יודעים מה? אפשר בהחלט, בהחלט לראות שהוא לא מת. זה נותן שימר נורא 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 יפה לפנים גם. בואו נעשה כזה דבר. למה לא? נעשה דבר, כזה דבר. אז כן, הפלטה שלי, אם לא ידעתם, יש לי מותג, קוראים לו AWB Makeup. בפעם הראשונה אני הולכת להשיק מוצר איפור שאני עובדת עליו כבר מעל 3 שנים. אני מייצרת אותו באיטליה, אני אעשה סרטון שלם כשזה כבר יהיה מוכן והכל וכאן, אבל אני משיקה את זה בהמשך החודש, ואני אעשה גם pre-orders. אז זאת אומרת, תוכלו להזמין מראש ולהבטיח שתהיו הראשונים לקבל. אז אני גם יודיע על זה באינסטגרם או באתר שלי בהמשך, אבל בגלל שאולי אני ילד ואולי, אתם יודעים, הכל קורה ביחד, וזה נורא נורא מצחיק אותי מצד שני, מצד שני זה כל כך obvious שזה יקרה, בכל פעם שאני ילדתי, השקתי משהו, כל פעם זה קורה שכאילו, איזה יפה זה, אני כאילו מדברת, פתאום אני קולטת, ממש ממש יפה, בכל לידה תמיד השקתי משהו, תמיד עבדתי על משהו, תמיד משהו חדש קרה, אני יכולה להגיד לכם שגירל אברוד ממש ממש יצא למחירה ביום שהייתי כאילו בחדר לידה, ממש ככה. ואני עכשיו עם ההיילייטרים פשוט גם נעשה כזה דבר. סבתא שלי דנה הייתה אומרת שכל ילד מביא איתו ברכה ופרנסה וכל הדברים האלה, ואני, זה כל כך נכון, אני לגמרי מאמינה, אחרי שמה שראיתי עם עצמי, שכאילו באמת עם כל ילד משהו טוב וגדול קרה. אז ילדים הם ברכה והם נס והם מביאים איתם הרבה מזל ואני אוהבת ילדים. אם לא שמתם לב בתור מישהי שכבר 5 שנים בהיריון. בא לי להדביק ריסים, סתם כי בא לי שהלוק הזה יהיה next level,
קצת, אז אני הולכת להדביק ריסים, and I will be right back. וחזרתי עם ריסים, ועכשיו לכוכב של הקולקציה, לכוכב של הקולקציה, אהבתם? Oh my god, תראו את הדבר המושלם הזה. זה מהמם ברמות, אימלא. זה עולה 99 שקלים, יש מלא גוונים, ולהגיד לכם את האמת, אם הייתי בוחרת בעצמי, כנראה שלא הייתי בוחרת את הגוון הזה, במיוחד לא עם מה שקורה לי בעיניים, אבל זה מה ששלחו לי, אז זה מה שאנחנו הולכים לשים. זה ממש ממש פרוסטי. איזה קטע. יש על זה ממש נצנצים, ופחדתי שכאילו אני ארגיש את הנצנצים, you know? אתם רואים את היבש? פשוט יבש לי, זה לא המייקאפ, זה אני. חשבתי שאני ממש ממש ארגיש את הנצנצים, אני לא מרגישה את זה. האם אני חושבת שזה הגוון המושלם בשבילי? התשובה היא לא. קוראים לגוון Kiss of Stars. המלכה מגניב, ממש. אני מתרשמת לטובה ממש מאוד, הם פשוט הגוון בעיניי לא הולך עם מה שעל העיניים שלי וקצת פחות יפה עליי. אז בואו נשים קצת גלוס מעל, קיבלתי גם גלוס. אמרתי הליפסטיק עולה 99, הגלוס עולה 97. בואו נראה אם אני מוסיפה קצת גלוס. אם זה עושה משהו, לא כל כך רואים את ההבדל. בעיניי גלוס מיותר, ממש. אוקיי, היי מאופרת. אוקיי, בואו נוריד את זה. נוריד את זה, נפזר את השיער. אולי אני מתחילה לאהוב את השילוב בין השפתיים לעיניים? לא יודעת, תגידו לי מה דעתכם. תרשמו לי בתגובות. אם אתם חושבים שזה זורם, זה זורם לי פתאום. פתאום זה זורם לי. העיניים אני חולה על זה, חולה על זה. מה שקורה בסקין שלי, אחלה לגמרי, חוץ מהיובש, אבל שוב, זאת אני. לפני שנשכח, הדבר האחרון שרציתי לעדכן אתכם, ששכחתי במהלך הסרטון, זה לגבי האירועי ברזל שהתחלתי לקחת. תקשיבו, 3 אירועים ועליתי מ-8.6 אני חושבת, ל-11.6. זה מטורף בחודש וחצי, מטורף, מדהים. לא הולכת לבזבז את הזמן שלי יותר על תוספים וכאלה, אם אני אהיה בהיריון אי פעם ever again, אני פשוט אעשה אירועים. אז anyways, זה היה הסרטון להיום, אין לי יותר מדי עוד מה לעדכן אתכם, אתם פשוט תצטרכו לעקוב אחרי Behind the Backsheez ובאינסטגרם שלי כדי לדעת אם ילדתי בגדול. תאחלו לי בהצלחה, לידה קלה. שיהיה לי בכיף, ושהפעם אנחנו נלך לחדר לידה, אנחנו באמת נלד. תודה למק באמת על המוצרים, אני התרשמתי מאוד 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 לטובה מהקולקציה, היא הרשימה אותי, המוצרים טובים, הפיגמנט טוב, שזה גם משהו שלאחרונה אני שמה לב שמק ממש משתפר בקולקציות, אז שוב, starring you, קולקציית החגים שלהם, ממתי זה יהיה בחנויות? אני לא יודעת, I don't know, אבל חם לי מדי. אז אנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.